אוקיי, אז היום אנחנו מתחילים נושא חדש. בהמשך למה שעשינו, סוג של בהמשך למה שעשינו עד עכשיו, בשבוע ומשהו האחרונים, שהתחלנו איזשהו פרויקט והמשכנו בו ככה בצורה תהליכית. אז אני רוצה להמשיך במתודה הזאת ובעצם לקחת איזשהו פרויקט חדש. הפעם אנחנו לא נתעסק באנימציה, אנחנו נעבוד על שתי תוכנות גרפיות, על אילוסטרייטור קודם כל ואז פוטושופ, והמטרה שלי היא להביא אותנו ממצב שאנחנו מאיירים איזשהו משהו שהוא באמת וקטורי ונחמד, כמו שאפשר לראות כאן, למקום טיפה יותר עם תחושה וטיפה יותר מעניין של טקסטורות. אז אספתי לנו פה כל מיני השראות מדריבל, ממש עברתי ככה, מי שככה לא מכיר על דריבל, זה אחלה של אתר לסוף השפעות, ולראות כל מיני מהירים ומעצבים, ויש כל מיני דברים באמת. פשוט רשמתי פה בחיפוש פלנטס, צמחים, וככה עברתי על הדברים, ואספתי לנו פה כל מיני סוגים בעצם של אימג'ים, כשהמטרה שלנו בסוף היא ביצור איזושהי סצנה, איזשהו פוסטר. יכול להיות שאנחנו נשלב שם טקסט, יכול להיות שלא. אנחנו נבנה את זה תוך כדי תנועה. וכרגע אנחנו באמת בשלב הראשון של קצת לקחת השראה, והשראה יכולה להיות בכל מיני מובנים. השראה יכולה להיות ברמת הצבעוניות שאני מכוון אליה. צבעוניות שונה נותנת תחושה שונה. אפשר לראות את השלישייה הזאת. איך הצבעוניות פה כל כך משפיעה על האווירה. עוד השראה שאנחנו יכולים לקחת זה ברמת הקומפוזיציה של הדברים. אפשר לראות פה קומפוזיציה שהיא נקרא לה יותר אולי קרובה למציאות, יש פה איזשהו קיר בבית, אנחנו רואים פה את הדברים, לעומת קומפוזיציה שהיא אולי כזאת, שהיא לא מנסה להישאר ריאליסטית, היא במין מבט פרונט כזה, או קומפוזיציה כזאת בכלל שהיא ככה מרכזית ונפתחת. אז גם מפה אפשר לקחת כל מיני רעיונות, אולי ככה אפילו שהצמחים טיפה יוצאים אפילו מהמסגרת שאנחנו רואים. אז אנחנו מתחילים ככה מלהסתכל ולאסוף השראה מכל מיני כיוונים. אז אני יכול להגיד לכם מה אני אהבתי. אני אהבתי קודם כל כאן את הצבעוניות, משהו בסגול ובירוק מתחבר לי מאוד יפה. עוד משהו שאהבתי זה קומפוזיציות שהן יותר פתוחות בסגנון הזה, פחות הדברים האלה. וכך אני אומר בקול רם את הדברים שעוברים לי בראש. כי שוב, חשוב לי להראות לכם איזשהו תהליך עבודה. בסוף אנחנו מדברים פה על טכניקה, ולא כך מתעסקים פה בקונספט. כן? אם תוך כדי תנועה יעלה איזשהו קונספט מעניין, אז זה בונוס טוב, אבל אנחנו התכנסנו כאן בשביל לדבר על טכניקה ולתת לכם כלים לעבודה, אז בגלל זה אני תוך כדי אומר את התהליך שקורה לי בראש, ועוד מעט אנחנו גם לבצע דברים, כי אני חושב שאפשר באמת ללמוד מהתהליך הזה. כל אחד בתהליך שלו כמובן, עוד שהתהליך שלכם שונה משלי, אבל אם לקחתם משהו מהתהליך שלי, אז עשיתי את שלי. אז בואו נראה. כאן מאוד אהבתי את העלים האלה, את העלה הזה, אני חושב שזה נקרא מונסטרה או משהו כזה, הצמח הזה, אז אני מאוד רוצה אותו, אני יכול ממש לסמן לי ככה בעיגול את הדברים שמעניינים אותי, להדגיש את זה ככה בשבילי, רק בשלב הזה. אז יש לנו את הדבר, את העלה הזה הנחמד, יש לנו את הצבעוניות הזאת, יש לנו קומפוזיציה שהיא יותר פתוחה, עוד עלה מדליק, עוד צמח מגניב שראיתי זה הדבר הזה, מאוד אהבתי את הסגנון הזה. וככה אני בעצם מתחיל לגבש לעצמי איזשהו רעיון בראש, לגבי מה אני רוצה לעשות ולאן אני רוצה לקחת את הדברים. אז כמו שאמרתי, אנחנו פה לא כל כך מתעסקים באיזשהו קונספט, אין, אנחנו לא כל כך מוכוונים לאיזושהי מטרה ביצועית, זאת אומרת, לא קיבלנו פה איזשהו בריף שאומר, תכינו פוסטר לפסטיבל, או תכינו
אריזה או משהו כזה, אנחנו יותר זורמים ומדברים על טכניקה תוך כדי. אז בואו נתחיל. לפעמים, כשאנחנו רוצים להתחיל עבודה, ואנחנו ככה מתקלים על הקנבס הריק, אנחנו לא כל כך יודעים מה לעשות, לא יודעים כל כך איך להתחיל. וזה בסדר, אני חושב שהדבר הנכון לעשות בשלב הזה של ההתחלה, הוא להתחיל מאיזשהו משהו שקצת יגרה לנו את היצירתיות וקצת יפעיל אצלנו את הגלגלים, ומזה אנחנו גם מתחילים בהשראות. אז זה קצת מה שעשינו בסדרה הקודמת, שהתחלנו עם הדמות הזאת, לקחנו ממנה השראה. אני רוצה שגם הפעם אנחנו בעצם נתחיל לקחת השראה מכל מיני אובייקטים או צמחים שבמקרה הזה שאנחנו אוהבים, ובעצם משם נתקדם, משם יעלו לנו רעיונות, ומשם תתפתח הקומפוזיציה ובסוף גם כל הטקסטורות שנעבור לפוטושופ. אז מה שאני עושה זה נורא פשוט. אני רוצה להתחיל בעצם. אז בעצם אני לוקח איזושהי השראה, מתמקד פה בחלק הזה של העלים שאהבתי, ואני נועל את התמונה, קונטרול 2, כדי שיהיה לי נוח לעבוד עליה. ואני רוצה לעשות את הדבר הבא. אני רוצה ממש לעבור פה על ה... מאוד אהבתי את הצורה הזאת. אני יכול להתחיל בלעבור עם פנטול שוב, על הצורה הזאת. סטרוק הזה נורא עבה, בואו נקטין אותו. ובעצם אני מתחיל לעבור. זה בסדר שהדברים ככה טיפה מפוקסלים. עכשיו אני עובר, אני לוחץ על רווח ואני אנסה להזיז את הנקודה, ואני רואה שהיא ככה מתקעת. וזה קורה, כי אנחנו לפעמים, כשאנחנו פותחים קובץ חדש, יש לנו בוויו, בתפריט של וויו, את האזור הזה של הסנאפ, בעצם של ההצמדות של הפיקסלים ושל הקווים. אז אני אוהב לחבות את Snap to Pixel, כדי שיהיה לי יותר, יותר חופש פעולה, כשאני בעצם מזיז את הנקודה. עכשיו מזיז את זה בצורה הרבה יותר חלקה. אני יכול למקם אותה. אז אני פשוט עובר ככה על ה... עובר על העלה הזה, כדי שיהיה לנו משהו ככה להתחיל איתו. בינתיים אתם מוזמנים לשאול שאלות, לחשוב מה, לחשוב איתי ביחד אולי, להעלות רעיונות, אני גם אשמח. אם יש לכם איזשהו רעיון או כיוון שאתם רוצים ככה לקחת את את הפוסטר הזה אליו. אם לא, זה גם בסדר. ושימו לב, אני לא מדייק, אני לא מנסה ככה להעתיק אחד על אחד, אני ממש, שוב, לוקח פה, אהבתי את הזרימה פה של הדברים, אז אני מנסה ככה להבין באופן כללי מה הצורניות פה, ולקחת אותה אליי בעצם לעבודה. אז בואו נעשה דבר כזה. אפשר גם תוך כדי לראות פה את הטקסטורות האלה, את הסוג הזה של של הטקסטורות שהמעצב הזה השתמש, מאוד, נראה מאוד יפה. גם מזה אנחנו יכולים תמיד לקחת השראה. בסוף פה של העלה אני פשוט מיישר וסוגר את הצורה. ויש לנו עלה אחד. בואו נראה. בואו נעשה את הדבר הבא. בואו ניצור לנו איזשהו קד, איזשהו משהו ככה שיכיל את הצמח הזה, זה לא חייב להיות הקד הזה, זה יכול להיות כל דבר אחר שאהבתי, כל דבר אחר שאני נהנה לראות, שנראה לי נחמד. זה נראה לי נחמד, הדבר הזה שהוא קצת ככה בזווית אפילו, לא מושלם, אפשר לקחת את זה גם. אז ממה שראיתי שם אני יכול נתחיל לצייר לעצמי את הקד הזה. בכוונה אני עולה על הקו. עוד פעם, בצורה נורא חופשית. אם אני רוצה ליישר פה את הידית הזאת, שימו לב שאם אני עכשיו רוצה ליצור פה קו שמקביל לקרקע בעצם, קו אופקי, אני יכול ללחוץ על שיפט תוך כדי שאני ככה מצייר, והידית ננעלת בצורה אופקית. נקודה הבאה שלי גם. יכולה להיות ככה.
עם שיפט, ואני אסגור את הצורה. יפה. התחלנו בזה. שלום אליה, ברוך הבא. אז התחלנו ב... התחלנו בלעבור על איזשהו עלה, יצרנו פה איזשהו קד, זאת אומרת, אנחנו נתקן את זה קצת, ואני מתחיל לקחת את זה הצידה. אני בעצם משאיר את זה פה על האימג', משכפל, יש לי פה איזושהי התחלה כבר למשהו. במחשבה שנייה, אולי עדיף לי לחזור, לשכפל את העלה הזה, ופה מצד ימין לעשות פליפ, להקטין אותו טיפה, לקבל קצת את התחושה הזאת של הצמח הזה. רואה את זה אני רוצה טיפה למתוח שמאלה. משהו בצורה שבה הוא ממוקם נראה טוב. שוב אני משכפל. בואו נתחיל מזה. משכפל שוב, עוד מעט אנחנו נסדר את הדברים, קדימה, אחורה. כרגע אנחנו רק ככה משכפלים. עוד טריק, אם אני רוצה ככה לסובב בדיוק, אני יכול למקם את האובייקט כאן, לעבור לרוטייט, לחיצה, וליישר אותו. ככה. לא בדיוק יתיישר, אבל גם עוד איזושהי שיטה. כי זה שייפ אחר פשוט. וגם הקטנים, בואו נעשה את הקטנים. אחלה. פליפ. אחרי שאנחנו עושים דבר כזה, אתם רואים לפעמים שהסטרוק פה נורא דק, 0.1 לעומת החבר'ה האלה, גם איזשהו ניואנס שחשוב לשים לב, יש לנו פה את הסקייל טול. כשאני אחץ דאבל קליק עליו, יש לי פה את האפשרויות האלה. אז מה שדלוק אצלי, סקייל סטרוקס אין אפקט, זה בעצם גורם לזה שכשאני אקטין את הצורה, גם הסטרוק יקטן בהתאמה. אם לא הייתי רוצה את זה, הייתי יכול לבטל פשוט, ואז אם הייתי לוקח איזושהי צורה, משכפל אותה ומקטין אותה, הסטרוק עדיין היה נשאר, באותו גודל, אוקיי? תראו את זה לעומת זה. אז סתם איזשהו ניואנס חשוב בעבודה. אני מעדיף להישאר עם זה, כי אז אני מתקן את העובי בצורה נורא פשוטה, אני פשוט מסמן הכל, את כל האובייקטים שאני רוצה שיהיו באותו עובי, וקובע להם איזשהו מספר, נגיד אחד, או חצי. יפה. בואו נעתיק. את השייפ הזה, הצידה, לתוך הפוסטר שלנו. ובשלב הזה אנחנו יכולים גם קודם כל להגדיל, לסמן פה הכל, Shift X אני הופך בעצם מקו מתאר למילוי, ובואו נעבוד, אולי לא עם הצבע הזה, קצת קשה, בואו נוריד את הסטוריישן, נעבוד טיפה עם גווני אפור, וגם איזשהו משהו נחמד שאפשר להתרגל אליו. לפעמים לי זה עושה סדר, לפני שאני ניגש לצבעוניות ולבחור את הצבעים, לפעמים הגוונים של האפור, ברגע שאין לנו רוויה, זה מסדר לנו את ההיררכיה. זאת אומרת שהקד אולי יהיה יותר כהה, ושוב, אם אני מסתכל פה על, על העניין הזה, אז בואו רגע נעשה ככה. בואו נעביר את העלה הזה קדימה, ונבהיר אותו. אולי כי הוא נמצא מקדימה. והעלים האלה, לצורך העניין, השתיים האלה, נעביר אותם אחורה, ונקה אותם, כי הם נמצאים מאחורה. אותם אפשר גם טיפה אולי להקהות. וככה אנחנו יוצרים איזשהו קונטרסט. אנחנו מבינים עכשיו מי נמצא מקדימה, קודם כל כי הוא מסודר בשכבות מעל כולם, וגם בגלל שהוא יותר בהיר. איזושהי אשליה כזאת של תאורה, כאילו. אני יכול להגיד שהתאורה באה מצד שמאל לצורך העניין, אז גם העלה הזה יהיה יותר בהיר. וזה יהיה טיפה יותר בהיר. ואולי כאן זה יותר כהה. וזה יהיה בכלל כהה.
ככה אני מסדר לי את ה... אולי לא כל כך כה. אבל ככה אני מסדר לי את, ה... את האובייקט בתור התחלה. יש לנו פה נקודה ששווה ליישר. יכול לסמן אותה ולעגל. קצת לעגל אותה כאן. ואנחנו בעצם יוצרים לעצמנו פה איזושהי גרסה משלנו, של הדברים שלקחנו מהם השראה שאנחנו רוצים אותם בסצנה. יפה. אז זה הקאד שלנו, יש עוד מקום לעבוד עליו, ללא ספק. אבל בינתיים נסתפק בזה. יש לנו אובייקט אחד. אולי נעביר את זה אחורה. בואו נחשוב קדימה עוד. אז אחרי שלקחתי איזשהו אובייקט שמעניין אותי, נתחיל לחשוב טיפה על קומפוזיציה. אז צורך העניין באימג' הזה, קומפוזיציה ככה היא, היא כזאת שהאובייקטים נחתכים למטה, וכאילו מופיעים, צומחים, ויש להם פה איזשהו רקע, עגול. אז רקע יכול באמת קצת לעשות לנו פה סדר, אם יש לנו אובייקטים, גם רקע שהוא ככה עדין אפילו, כמו שרואים פה, יכול לעזור לנו. אז ככה, רק בשביל ההתחלה, רק בשביל, עוד פעם, אנחנו בונים את זה בצורה שהיא מעגלית, אנחנו כל פעם מתחילים מאיזשהו משהו, מוסיפים לעוד אלמנטים, ואז משפרים אותו. קומפוזיציה גם תשתנה, אבל אנחנו רוצים קודם כל להתחיל מאיזשהו משהו. אני יכול ליצור אפילו איזשהו עיגול, שיעזור לי פה, לקבל תחושה יותר טובה של, של רקע, לצורך העניין. יכול להיות ממש, ממש בהיר גם. אני יכול לתפוס גם את כל האלמנט הזה, ודרך ריקולור, קודם כל לנעול את הפרופורציה, טיפה להקהות אותו אולי, שיהיה יותר ככה בולט, יכול לתת לו איזשהו צבע כדי שיהיה לי יותר כבר נעים בעין, בתור התחלה. ואולי אנחנו נגיד שזאת ההתחלה של הסצנה הזאת. אוקיי. דבר הבא שאני רוצה זה לקחת עוד איזשהו אובייקט. אני רוצה טיפה להזדרז כדי שלא, שההסדר הזה לא יצא יותר מדי ארוך. אז ברשותכם. שוב, אני מסמן לי פה בעין איזשהו אובייקט שאני אוהב. העלה הזה נראה טיפה ככה עקום, אבל העלה הזה והעלה הזה נראים בעיניי יותר טוב. אז אפשר להתחיל מהם. נסמן לי איזשהו אובייקט, נתחיל טיפה לעבור עליו. בואו נקטין פה את הסטרוק הזה, המוגזם. מיישר לי פה את הפינה. מעולה. יכולתי גם לצורך העניין קצת לחפש תמונות אפילו בגוגל של צמחים ריאליסטיים אמיתיים, ומהם גם לקחת את ההשראה. אבל אנחנו פה קצת קצרים בזמן, אז אני מקצר לנו את התהליך בשבילנו, וכבר ניקח איזשהו משהו ש, שעבר איזשהו עיבוד גרפי, מה שנקרא. אבל זה לגמרי... לא אומר שאתם יכולים לקחת גם תמונות ריאליסטיות, מצולמות הכוונה, מהאינטרנט, ולעבוד איתן. אוקיי, אז פה יש לנו סיפור טיפה אחר, כי יש לנו פה את העלה, ויש לו את הסוג של את הורידים שלו האלה. אז אנחנו גם אותם יכולים רגע לעשות, אולי ככה יותר בדק, איזשהו עלה, איזשהו וריד שיורד ככה בזווית, שיהיה לנו תחושה של זווית, וגם כאן, איזשהו משהו כזה. אם אני ארצה טיפה יותר עיכול, אני יכול לחזור לנקודה הראשונה, לעגל אותה גם, וליצור פה איזשהו עיכול כזה אפילו. מעניין. עוד מעט אנחנו נשחק קצת עם עובי קו, ליצור פה גם איזשהו משהו טיפה יותר,
טיפה יותר מעניין. ממש נשכפל את הקו הזה אפילו. לסובב אותו. למתוח אותו ככה. ככה כדי שבאמת נקצר טיפה את התהליך. פוס נקודה. משהו פה נראה לי טיפה קרוב מדי. אפשר טיפה להרחיק את זה. נקבל פה איזושהי, עוד איזשהו קו ככה שמתאגב ונותן לנו תחושה של זווית. הקו הזה קצת לא במקום. ובעצם ככה אני עובד, ככה אני מתחיל בסצנה. אוקיי. יפה. כל פעם עובר בין V, שזה החץ, ל-P, לפנטול. זה הפעולה שאני עושה עכשיו. בואו נסמן הכל. ניקח את זה אלינו, נגדיל. נעצור פה, אופה. נעצור איזשהו מחליף בין המילוי. אופן כללי, רגע. בואו נעבוד אולי טיפה עם אפור. זה עובר אחורה, פחות יותר עבה אפילו. כבר אני מבין שבגלל שהעלה, שהגיבול, סליחה, נמצא מאחורי העלה, הוא יותר כהה. אני רוצה לתת תחושה של עומק יותר. כמו פה גם. ואז אני יכול להחליט אם כל ה, בעצם קווים האלה הם יותר כהים או יותר בהירים, מבחינתי. זה גם משהו שאני יכול לשקול בסטייל, אני מסמן את כולם עם שיפט, מכניס לגרופ, לוחץ על X כדי לעבוד על הסטרוק, ובודק, אם הם לבנים, זאת אומרת שהם יותר בהירים, איך זה נראה? ואם הם טיפה יותר קיים, אני יכול לדגום את הצבע הזה עם שיפט, וטיפה להוריד, לראות איך זה נראה. אולי טיפה יותר בהיר. בואו נראה איך הם עשו את זה כאן. טיפה יותר בהיר. בואו נשאר עם טיפה יותר בהיר. יפה. גם הגיבול הזה, בואו ניתן לו איזושהי צהובה פתאום, כזאת. אולי יוצא מכאן, מהאזור הזה. וכבר מתוך זה שיצרנו שתי אלמנטים, סך הכל, כן? בסצנה שלנו. אנחנו יכולים ליצור פה משהו טיפה יותר מגוון, טיפה יותר מעניין. בואו גם את זה נכניס לגרופ, נלחץ פה למעלה על Recolor, Edit, ננעל, זה חשוב, נעלה חזרה את הסטוריישן, נבחר פה איזשהו צבע, נשחק קצת עם הצבעוניות. אולי נקטין, נכניס גם את זה לגרופ, נעביר אחורה, וממש עכשיו בצורה אינטואיטיבית, בזה אני גם מסיים את היום, בצורה אינטואיטיבית אני מתחיל עכשיו לסדר את הקומפוזיציה, אוקיי? אני יכול עכשיו לשכפל, לעשות פליפ, להקטין, אני מתחיל עכשיו בצורה נורא ככה חופשית לראות מה מסתדר, מה עובד, מה לא עובד. אולי העיגול הזה קצת מגביל אותנו פה. יכול להיות. אולי יש פה כל מיני קווים כאלה שנראים לי טיפה חדים מדי. יכול תמיד לחזור לאיזושהי נקודה ספציפית. וטיפה לעגל אותה יותר, ככה במבט שני. יכול להיות שיש לי פה גם יותר מדי נקודות. אני יכול גם לחוץ על הפנטול, לסמן נקודה ולמחוק אותה.
ולקחת את זה, טיפה לעגל, לקבל צורה יותר עגולה, יותר נעימה. הכל באמת קורה תוך כדי תנועה. אנחנו תמיד משפרים את הדברים. התחלנו מאיזושהי צורה, נכון, שלקחנו משם, עכשיו אנחנו כבר ניקח את זה לשפה שלנו, מה שאנחנו רוצים להעביר. אני אוהב שהדברים יותר זורמים, יותר חלקים, פחות מקוטעים, אז אני אקח את זה לשם. אני אומר ששנה את העלה הזה, שחק עם הצורה שלו. כדי לקבל את הסגנון שאני רוצה. יפה. אז בואו נסכם את היום. כי זה ממש שלב מאוד כזה ראשוני וסקיצתי, אפשר להגיד אפילו. מה שעשינו, הסתכלנו קצת על השעות, חשבנו קצת איזה אלמנטים אנחנו רוצים לכלול, איזה קומפוזיציה אולי אנחנו רוצים. התחלנו לעבור קצת על אלמנטים, לקחת אותם אלינו, וקצת ככה שינינו אותם בהתאם אלינו, ממש בקטנה. מחר אנחנו נמשיך וכבר נאבד את הסצנה הזאת, ונתחיל ליצור פה איזושהי קומפוזיציה יותר עשירה. אז זהו להיום.